העולם מלא מוצרים שונים המשמשים מאכל האדם. פירות וירקות, מיני מאפה, בשרים ומוצרי חלב. והנה לפתע ספר הספרים, התנ"ך, מתערב בתפריטו של היהודי ואומר לו, גם אם הכל תאווה לעיניים, שמע לי, את זה תאכל, אבל את זה אל תאכל. הרב זמיר כהן בהרצאתו המרתקת חושף על פי תורת הסוד ביהדות את הצד הרוחני של המזון שאנו אוכלים, מבאר בשפה פשוטה את עומק השפעת המזון עלינו ומלמד כיצד לצרוך מזון שהוא בריא לגוף וגם לנפש, בדרך לחיים טובים, בריאים ומאושרים. אחד הנושאים היסודיים ביותר ביהדות, שאבותינו מסרו נפש כדי לשמר ולא להיכשל באיסור הזה, זה העניין של האכילה, מה נכנס לגוף, ממה אדם ניזון. בתורה הרי יש פסוקים מפורשים, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, איזה בעלי חיים לאכול ואיזה בעלי חיים לא לאכול, ואותם שכן מותרים באכילה, באיזה אופן לאכול אותם, רק על ידי שחיטה, ורק לאחר שמולחים את הבשר ומוציאים ממנו את הדם על ידי המלח, או שצולים אותו באש, שזה שואב את הדם. וכן הלאה, פרטים רבים שהתורה מקפידה על מה האדם אוכל. חכמי הסוד מסבירים שהעניין הזה של הקפדת המאכלים לא רק עניין בריאותי. ידוע שיש היום בעולם תופעה גדולה, נהירה, של גויים רבים שקונים דווקא אוכל כשר. ולמה? מטעמי בריאות. מכיוון שהם יודעים שאם יש הכשר, זה אומר שהאוכל נקי יותר, יש בו פחות בעיות של מחלות שונות ומשונות, מקפידים על היגיינה יותר, מצאו אפילו שבמחלת הפרה המשוגעת, בבשר שיהודים אכלו, לא הייתה הבעיה הזו. מכמה סיבות? גם מכיוון שכשרוצים בשר מהודר, אותם ששוחטים בשר מהודר, לא רק כשר, אלא בשר החלק, בדרך כלל שוחטים עגלים, שהם צעירים יותר, והמחלות האלה בדרך כלל מתפתחות בגילאים מאוחרים יותר. גם אופן ההריגה של הבהמות האלה, כמו שמקובל אצל הגויים, על ידי שיורים מסמר אל מוח הבהמה, זה גרם לריסוק המוח ונפיצה של חלקים שונים גם באיברים האחרים, וכך מצאו שהמחלות האלה מצויות אצל אותם שלא מקפידים על הלכות כשרות. היום יש נהירה גדולה בכל העולם, חברות של גויים, אפילו באזורים של גויים מובהקים, משתדלים לקחת הכשר מהודר, מכיוון שיודעים שכך היקף המחירות יגדל, לא רק אצל יהודים, ולא רק אצל מוסלמים שסומכים על ההכשר היהודי, אלא גם אצל הגויים בכללות, מטעמי בריאות. חכמי הסוד אומרים שזה לא רק עניין של בריאות. כשהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לשמור על האוכל שאנחנו אוכלים, לדעת להקפיד מה אני מכניס אל תוך הגוף, זה הרבה יותר גבוה. מקום המפגש והחיבור שבין הנשמה לבין הגוף זה הנפש. ידוע שהאדם האמיתי הוא לא הגוף. התורה אומרת, ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, יצר אותו בתחילה בובת אדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, הכניס לתוך הגוף הזה נשמה, והיא האדם לנפש חיה. הגוף הזה מתחיל ללכת לבוא, אף על פי שהגוף הזה דומם מצד עצמו. מה קורה במוות? כתוב פסוק אחר בתנ"ך בקהלת, העפר ישוב אל הארץ כשהיה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה. כלומר, האני האמיתי של האדם לא מת. כמו שכותב הארי בתחילת שער הגלגולים, דע שהאדם האמיתי הוא האדם הרוחני שבתוך הגוף. והגוף הוא לבוש האדם ואיננו האדם עצמו. זאת אומרת, כמו שאדם לא יכול להחזיק בבגד ולומר זה אני, זה לבוש, זה לא אני, זה לבוש שנמצא עליי. אם אני הולך, זה הולך איתי. אבל זה לא אני. כך גם הגוף הוא בסך הכל לבוש. תינוק נולד לעולם, משיל את השיליה, כי זה שייך לצורת חיים קודמת, כשהיה ברחם האם אוכל מהטבור, נושם מהטבור, יוצא לעולם, מוריד את זה כי הוא עובר לצורת חיים שונה. גם כשהאדם עוזב את העולם הזה, עובר לעולם הרוחני, משיל את המעטפת השנייה, גוף מלשון מגופה, כמו שמגיפים את התריסים. הגוף מגיף וסוגר על האני האמיתי שזו הנשמה. נשמת האדם, שזה האני האמיתי,
אומר הארי הקדוש, היא מורכבת מחמישה רבדים, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. כמו גלדים של בצל, אבל אלה רבדים שהם נכנסים, מתמזגים אחד בתוך השני, וכולם יחד מתמזגים בגופו של האדם. עד הזמן שהוא עוזב את העולם הזה, כשהוא בעולם הזה נמצא עם אתגרים, ניסיונות, כדי לעצב את עולמו הרוחני, כך הקדוש ברוך הוא נתן לאדם שיקבל את שכרו בזכות ולא בחסד, כמו שהטוב של האלוקים הוא טוב עצמי ולא קיבל מאף אחד, ביקש שגם האדם ייצור בעצמו את הכלי שבו לקבל את ההטבה האלוקית, שזו היא תכלית הבריאה, להטיב לאדם. אבל אותה נשמה שמורכבת מחמשת הרבדים האלה, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, החלק הכי נמוך זוהי הנפש. החלק הכי נמוך שיש בנשמה זה הנפש. מקום הריכוז של הנפש הוא בכבד, הוא ממלא את כל הגוף, אבל הריכוז בכבד. על מה אחראית הנפש? היא אחראית על התאוות, כמו תאוות האכילה או כל התאוות האחרות שיש לאדם, הנפש אחראית. כי באמת זו שאלה גדולה, כשהאדם רעב, מי רעב? הגוף או הנשמה? אם הגוף, הרי הגוף דומם לחלוטין, איך הוא יכול להרגיש רעב? אם הנשמה, מה לנשמה וללחם? מה לנשמה ולבשר? היא רוחנית. התשובה היא הנפש. כך כותב הארי, שהתפקיד של הנפש, שנפש יש גם לבעלי חיים, הנפש הבהמית, הנפש היא הרובד הכי נמוך שהכי קרוב לחומר. היא מחברת את הנשמה עם הגוף, היא נקודת המפגש. והיא כמו הנורה שיש ברכב, נורה שמהבהבת שחסר דלק, ככה כשלגוף חסר דלק, אנרגיה, אז הנפש מודיעה, זו תחושת הרעב שאדם מרגיש, הנפש אחראית על זה. הרוח היא רובד רוחני גבוה יותר. הרוח היא אחראית על הרגשות. מקום הריכוז שלה הוא בלב, היא ממלאת את הגוף, ועל הריכוז שלה בלב. לכן כשאדם שמח, מרגיש שהלב מתרחב. עצוב, מרגיש שהלב מתכווץ. כועס, הלב רותח. מתגאה, הלב מתרומם. כי המקום המרכזי של הרוח הוא בלב, והיא אחראית על הרגשות. אז הנפש דבוקה לרוח, והרוח דבוקה לנשמה, שזו השכבה הרוחנית הגבוהה יותר, גם ממלאת את הגוף, אבל הריכוז שלה במוח. על מה היא אחראית? על המחשבות, על הזיכרון, על קבלת הכרעות, החלטות. מקום הריכוז של הנשמה הוא במוח. זה נקרא בלשון המקובלים, נפש, רוח, נשמה, ראשי תיבות נרן. מוח, לב, כבד. ראשי תיבות מלך. מוח, לכן המוח אצל האדם גבוה יותר מהרבדים, אצל הבהמה הכל באותו, הבהמה הכפופה. אבל אצל האדם המוח מעל הכל, כי הנשמה שאין אותה לבעלי חיים, אין לבעלי חיים נשמה. לכן בעלי חיים לא יכולים לתקשר בצורות של שאלות ותשובות, לא יכולים לדון על שאלות, לשאול שאלה. פרה לא שואלת את חברה שלה, מה שלומך, איך את מרגישה, אתמול אמרת שכואב לך ראש, היום זה עבר, מה קורה? אין אצל בעלי חיים, יש תקשורת אחרת, סימנים, שפת סימנים. אבל לדבר, מילים, משפטים, אין אצל בעלי חיים. רק הנשמה שנמצאת באדם היא שמאפשרת לו את יכולת הדיבור, המחשבה, ליצור רעיונות חדשים, לבנות עולם. לגויים יש רובד נמוך יותר מהיהודים, רק יכולים לקבל את התוספת הזו. על פי היהדות, מה ההבדל בין יהודי לבין גוי? לא כמו שיש חושבים שהיהדות רוצה שכל הגויים ייכחדו. חלילה לחשוב כך. כתוב במשנה באבות, חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר כי בצלם אלוקים עשה את האדם. אחר כך נאמר, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. כל האזרחים של המדינה של אלוקים, הוא מלך העולם, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם, כך אומרים בברכות, הוא מלך העולם. אז כל האזרחים של המדינה שלו הם הגויים. אף אחד לא יאמר שצריך לפגוע באזרחים של המדינה, הם יקרים וחשובים. אבל עם ישראל, שהוא מזרעו, אנחנו זכינו להיוולד מזרעו של אברהם אבינו. אברהם אבינו היה מוכן למות בשביל האלוקים, שכל האנושות עבדה עבודה זרה. הקדוש ברוך אומר לאברהם, אתה היית מוכן לזרוק את עצמך לכבשן האש ולהישרף עבורי. הוא לא ידע שהוא ינצל. אבל אתה נזרקת, היית מוכן למות עבורי. כתוב בשיר השירים, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה. מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? אומר המדרש, אחות לנו קטנה, מי זה אברהם? ביום שהיה דיבור לזרוק אותו לאש, היה דיון בבדין של מעלה, אחות לנו קטנה, עוד לא הביאה סימני בגרות. עוד לא הוכיחה את עצמה. זה היה ניסיון הראשון של אברהם, עוד לא הוכיח את הנאמנות שלו לקדוש ברוך הוא. מה נעשה לאחותנו, עכשיו רוצים לזרוק אותו לאש, מדברים עליו. האם נציל אותו מהאש או לא? לא ידעו להכריע בדין של מעלה. העבירו את השאלה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שאלות קשות בדין של מעלה מעבירים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא,
נצור עליה לוח ארז. אם הוא יהיה איתן כמו חומה, יעמוד נגד כל הניסיונות האלה. אש, רוצים לזרוק אותו, אומר, תשרפו. אני חומה. נבנה עליה טירת כסף. כסף, טירה מכסף שהיא מגנה, גם אם זורקים אותה לאש, כסף תמיד נשאר כסף. אבל אם דלת היא, אם הוא ייפתח בפני הרצונות של האחרים, כמו דלת שנפתחת, התנדנד, נצור עליה לוח ארז. אחד כזה לא עושים לו ניסים. והוא ימות. עץ ארז נשרף באש. אמר אברהם, זה הפסוק הבא, אני חומה ושדי כמגדלות. אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום, אמר לנמרוד, אתה יכול לזרוק אותי לאש, הוא לא ידע שיש דיון כזה. אבל במעשים שלו הוכיח, אני חומה, אתה יכול לשרוף לי את הגוף, לא את הנשמה. ואני מתחייב שגם הדורות הבאים, היוצאים ממני, שדי כמגדלות, כמו המגדל שעל החומה, שימסרו נפש. אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום, עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין האש לבין הבשר, והבשר לא נשרף על ידי האש. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אתה היית מוכן למות בשבילי כשכולם עבדו עבודה זרה? אתה וזרעך אחריך, אתם תהיו הבנים שלי. אני מאמץ אתכם, בנים אתם להשם אלוקיכם, ואיתם לי סגולה מכל העמים, נאמר שם. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. יש כמה פסוקים שהקדוש ברוך הוא מודיע לעם ישראל, אתם פמליית המלך, אתם משפחת המלוכה. לכן הגויים קיבלו רק 7 מצוות, והיהודים 613. אזרחי המדינה צריכים להתנהג לפי חוקים בסיסיים. שלא לאכול עבר מן החי, שזו אכזריות חמורה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, ברכת השם, גזל ודינים. אלה 7 המצוות שהגויים מצווים בהם. אבל היהודי חייב להתנהג בגינוני מלכות. לא לובש כל דבר, לא אוכל כל דבר, לא מתחתן עם כל אחד. שומר על כבוד המלכות, כמו שבמשפחת המלוכה בבריטניה ידוע שאסור למשפחת המלוכה להתחתן אפילו עם האזרחים הבריטיים, אם לא שיש להם איזה תואר מיוחד מדורי דורות, או שקיבלו את התואר. כשהנסיך האחרון שרצה, נסיך צ'רלס, רצה להתחתן, אז כל בריטניה רעשה שהוא רוצה להתחתן עם מורה שאין לה תואר אצולה. עד שבסוף התברר שלסבא של הסבא שלה היה איזה תואר, ואז יכלו להתחתן, אחרת הוא צריך לוותר על הכתר. אבל הוא ישאל, מה, היא לא בן אדם? היא בן אדם, אבל אתה שייך למשפחת המלוכה. היא חשובה לכשעצמה, אבל אתה שייך למשפחת המלוכה, אתה צריך לשמור על גינוני מלכות. כך עם ישראל קיבל 613 כללים, מה לאכול, איך להתנהג, איך ללבוש, מה ללבוש, איך לדבר. אלה 613 הוראות שקיבלנו מדורי דורות. אצל אומות העולם, שגם הם, כאמור, חביב אדם שנברא בצלם, הקדוש ברוך הוא נתן ליהודים תוספת רוחנית יותר מהם. גם הגוי יכול לקבל את זה. אם הוא רוצה, הוא יכול, על ידי מילה וטבילה, כמו שהרבה התגיירו, יכולים לקבל את התוספת הזו. וכתוב שגרים כאלה, זה מראה ששורש נשמתם הוא בעם ישראל, מבחינת השורשים המקוריים. אם גוי נושא אותו ליבו לבוא ולהתגייר מתוך אהבה, לא בגלל שהוא רוצה איזה מישהו להתחתן איתו, אלא מתוך שבאמת הוא רוצה, אז מקבל את תוספת הנשמה הזו, ו... מגיע גם הוא לרמה של משפחת המלוכה של גינוני מלכות. אומרים חכמי הסוד, למה האכילה כל כך חשובה? מה האדם אוכל? מה האדם שותה? למה זה כל כך חשוב? אם הוא שותה יין כשר, או יין שגויים עשו, שזה יין נסך. אם הוא אוכל בשר רק אחרי שמלכות או והאדם יצא, או שהוא אוכל את זה עם אדם. אם הוא אוכל בשר בחלב, או מקפיד לאכול בשר כשר. איזה בעל חיים מדובר? בעל חיים כזה שהתורה מגדירה אותו טהור, או בעל חיים שהתורה מגדירה אותו טמא? מה זה עושה? אומרים חכמי הסוד שהנפש היא אחראית על התאוות, וכמו שכתוב בתורה, כי הדם הוא הנפש, הכבד שמייצר את הדם, הנפש היא זורמת שם בתוך הדם הזה. הרי האדם נבנה, כל גופו נבנה כתוצאה ממה שהוא אוכל. אם הוא אוכל דברים כשרים, הגוף נבנה מדבר כשר, הניצוץ הרוחני שנמצא בכל בעל חיים עובר אליו. הארי הקדוש אומר, מה פירוש? כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. הוא שואל בעומק, כשאדם אוכל, איך ייתכן שזה מה שמשמר את הנשמה בתוך הגוף? הרי הנשמה היא לא חומרית, היא רוחנית. אז איך ייתכן שאוכל גורם לנשמה שישאר בגוף, ואם האדם לא אוכל, הנשמה יוצאת מהגוף? מה זה קשור לנשמה? זה דלק לגוף, אנרגיה לגוף. איך זה משפיע על הנשמה? אומר הארי על הפסוק הזה, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם, שכל דבר חומרי יש בו ניצוץ רוחני שמחיה אותו, מקיים אותו. אפילו דומם, אומר הארי, יש לו נפש. פעם לא ידעו איך ייתכן שלדומם יש נפש, הרי הוא לא זז, נפש צריכה להראות תנועה. עד שגילו שגם באטום, החלק הכי קטן של החומר, יש אלקטרונים שזזים. אז מתברר שיש חיות, יש נפש בכל דבר, כמו שאומר הארי הקדוש. כשאדם אוכל בשר, כשאדם אוכל צמח, כל דבר שאדם אוכל, הגוף מקבל את החלק החומרי. הנשמה מקבלת את החלק הרוחני, את הניצוץ הרוחני שבאותו דבר.
וכך הנשמה מתקיימת בתוך הגוף על ידי הניצוץ הרוחני שמחיה את אותו דבר. הרי אין דבר חומרי בעולם שיתקיים אם אין בו ניצוץ רוחני. לכן בעברית, על כל חפץ אפשר לומר דבר, תן לי את הדבר הזה, קח את הדבר הזה. מה זה דבר? דבר זה מלשון דיבור. מה זה קשור לדיבור? התשובה, בדבר השם שמיים נעשו. כל דבר שהוא קיים זה דיבור. כי הדיבור האלוקי נמצא בתוכו ומקיים אותו. הרוחניות שבתוכה, שבתוך הבשר, שבתוך הצמח, הרוחניות, זה הדיבור האלוקי מאז בריאת העולם שמהדהד עד עצם היום הזה, ומקיים אותו ומחיה אותו. זה הניצוץ הרוחני. כשהאדם אוכל, הגוף מקבל את החומר של אותו דבר, הנשמה מקבלת את הרוח, את הרוחניות של אותו דבר. וזה מה שכתוב בפסוק, כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, לא רק על החומר, כי על כל מוצא פי השם, על הדיבור שנמצא בתוך האוכל שאתה אוכל, על זה יחיה האדם. מי זה האדם בהי הידיעה? זו הנשמה. וזה מה שנאמר בפסוק על פי הסוד. לא על הלחם לבדו, על החומר לבד יחיה האדם, שזו הנשמה. אלא על כל מוצא פי השם, על הניצוץ הרוחני שקיים בפנים, את זה מקבלת הנשמה, לכן הנשמה נשארת בתוך הגוף. האדם לא אוכל, הנשמה יוצאת מהגוף. כמה חסד עשה איתנו הקדוש ברוך הוא, כשלימד אותנו בספר התנך, בתורה הקדושה, לימד אותנו, כל מה שהוא יצר בעולם, מהו הניצוץ הרוחני שמחיה אותו וגורם לנו, ליהודים, משפיע עלינו לטובה או לרעה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אתם אל תאכלו חזיר. אל תאכלו פרה שנשחטה שלא כדין, אלא רק על ידי שחיטה כהלכה. אפילו בעלי חיים קשרים, צריך לדעת איך. אל תאכלו את אותם שרצים שנמצאים בים או ביבשה. מכיוון שאני בראתי אותם, ואני יודע שהניצוץ הרוחני שבהם, כשאתה תכניס את זה לגוף שלך, זה יזהם אותך מבחינה רוחנית. החומר עובר לדם, שזה הנפש, ודרך זה הכל זורם, הניצוץ הרוחני מתחבר לנשמה שלך. כשאתה אוכל דבר טהור, אתה מקדש את עצמך. לכן נאמר בפסוקים, לאחר כל האריכות דברים שהתורה מפרטת, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, פרשת שמיני בספר ויקרא, פרק י' א', את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו, בסוף הוא אומר, כי אני אדוני אלוהיכם, והתקדישתם והייתם קדושים, כי קדוש אני, ולא תטמאו את נפשותיכם בכל אשר רומס על הארץ. הוא אומר, אל תטמאו את הנפש. אכילה זה לא עניין פשוט וזול כמו שזה נראה. זה נוגע מאוד לנשמה. וכשאדם אוכל דברים האסורים באכילה, הוא מטמא, הוא מזהם מבחינה רוחנית את הנפש. אז יבוא אדם וישאל, אז למה הגוי מותר לו לאכול חזיר? ברשימה של שבע מצוות, אין את איסור אכילת חזיר. התשובה היא, ככל שאתה עדין יותר, ככל שאתה רוחני יותר, אתה צריך יותר להיות רגיש וזהיר, כי זה יותר ישפיע עליך לרעה. כמו שאם ניקח דוגמה קיצונית, לא קשורה לזה, אבל דוגמה קיצונית לצד האחר מהעולם החומרי, אם ניקח אדם וניתן לו לאכול בשר מקולקל, ניתן לו לאכול גבינה מקולקלת, הוא עלול לגרום לזיהום מעיים ולהקיא את הכל, ולגרום לעצמו בעיות. הגוף שלו פולט, לא יכול לסבול את זה. לעומת זאת, אם ניקח יצור אחר, שהוא לא עדין כמו אדם, אדם שמגדל בבית איזה בעל חיים מסוים, מגדל כלב שעשועים, ייתן לו שהוא יאכל בשר מקולקל, זה לא ישפיע עליו לרעה. למה? ככל שאתה עדין יותר, כך אתה ניזוק יותר, אתה פולט יותר. לכן כתוב שארץ ישראל ולא תקיע הארץ אתכם כאשר קעה את הגוי אשר לפניכם. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, הארץ הזו היא קדושה. היא מסוגלת לסבול עבירות עד גבול מסוים. אסור לחטוא בכל מקום בעולם. אבל כשבפלטרין של מלך, מקום שהאדמה קדושה, היא פולטת. היום מדברים על מאות אלפי יהודים שמסתובבים בעולם. שואלים אותו, תגיד לי, למה עזבת את הארץ? הרי סיימת צבא עם מעמד נפלא, תרמת כל כך, אתה באמת חבר'ה מיוחדים. למה עזבת? אז הוא אומר, תשמע, לא נראה לי, יצאתי, רציתי רק עבודה ונתקעתי פה כמה שנים. מבחינה רוחנית, על פי הסוד, הארץ פולטת אותנו. הוא חושב שהוא הלך בגלל שהוא רצה. אבל הארץ מקיאה חלילה אותנו כשאנחנו לא נמצאים ברמה רוחנית ראויה. היא יכולה לסבול עד גבול מסוים. מה שעודף היא מתחילה לפלוט החוצה. האדם מתקן את עצמו, היא שמחה לקלוט אותו חזרה, כמו אם שמחבקת שוב את בניה שחוזרים אליה. כשאדם אוכל דברים כשרים, כשאדם אוכל את מה שהתורה התירה, ידע שמרוויח דבר גדול, שהוא נותן לנשמה שלו את הניצוץ הרוחני הכי נפלא שרק אפשר. שנשמתו כעת מקבלת תזונה מרוחניות אמיתית. סיפר לי תלמיד חכם גדול שהוא היה צמחוני. וכשחזר בתשובה, עסק ברפואה אלטרנטיבית, היום הוא תלמיד חכם מאוד גדול, מרצה מאוד מבוקש.
אחרי כמה שנים שהוא כבר היה בעולמה של תורה, הרב שלו קרא לו ואמר לו, תסביר לי למה אתה צמחוני. אם בגלל שאתה לא מסוגל לאכול בעלי חיים, זה מזיק לך, לא בריא לך, אל תאכל. אבל אם אתה מרגיש שאתה רק מרחם עליהם, אז תדע שזוהי טעות. כי הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, כותב שכשהאדם ניזון מצמחים ובעלי חיים, הוא מרומם אותם. הוא מעלה את הניצוץ הרוחני שבהם מדרגה של חי או של צומח לדרגה של מדבר, של אדם. אז הגמרא אומרת שעם הארץ לא יאכל בשר. עם הארץ שלא יאכל בשר, אומרים חז"ל. למה? הוא אוכל בשר, מה אתה עדיף ממנו? מה אתה עדיף ממנו? אתה בעל חיים, הוא בעל חיים. רק אתה אדם, אז יש לך דרגה גבוהה יותר. אבל ככל שאתה יותר רוחני, ככל שאתה גבוה יותר, כך אתה מתקן יותר, אתה מרומם את הניצוץ הרוחני. כלומר, רואים ביהדות שההתייחסות לכל העניין של האכילה, התייחסות רוחנית מאוד גבוהה. וככל שהאדם מתרומם ומתגבר על היצרה, היצרה מאוד מפתה. וזה חוץ מהחינוך העצמי. אדם שמרגיל את עצמו לשלוט בעצמו. נכון שזה קורץ מהויטרינה. נכון שאני נמצא במקום שקשה לי להשיג כעת אוכל כשר. אבל אני אוכל פירות, אני אוכל דברים מן הצומח. אני אקפיד לקנות דגים שיש להם סנפיר וקסקסת. גם אדם שנמצא במקומות שאין יהודים, במקומות נידחים בעולם, יכול להיכנס לחנות דגים. כל דג שיש לו סנפירים ויש לו קסקסים, יכול לאכול אותו, ייקח אותו, ודגים גם לא צריכים שחיטה, ואפשר לקחת את הדג ולבשל אותו, לתגן אותו, הוא בעצמו, שלא יהיה גם איסור של בישולי גויים. אסור לאכול מאכל שגוי בישל, אלא אם כן, המאכל הזה יכול לאכל כמו שהוא חי, כמו גזר למשל, אם גוי בישל גזר בכלי כשר, לא בכלי שהוא לפני זה בישל בו חזיר וכדומה, שאז זה פולה דברים האסורים. או אפילו פרה שנשחטה שלא כדין, בישל בזה ועכשיו הוא מבשל גזר. אבל אם מבשל גזר, עגבניות וכדומה, זה דבר שנאכל כמו שהוא חי, אז מותר ליהודי לאכול את זה, אם זה יתבשל בצורה, בכלי כשר, על ידי גוי. כי זה נאכל כמו שהוא חי, אז הבישול לא נחשב שהוא משנה את מהותו. או דבר שלא עולה על שולחן מלכים. אם זה אפילו דבר שלא נאכל כמו שהוא חי, אבל זה מאכל פשוט, ואתה יודע שזה כשר לחלוטין, כלומר הרכיבים כשרים מהצומח, והכלי כשר, אז אפילו שגוי בישל, אם זה דבר שלא מגישים אותו בארוחות של נשיאים ומלכים ושליטים, אז זה דבר שהרמה שלו ירודה מבחינת המעמד שבו, גם באופן כזה מותר לאכול דבר שגוי בישל. אלה שני האופנים היחידים שמותר לאכול מבישולי גויים. כשאדם מקפיד על עצמו, לא מתפתה לכל מיני קריצות וצבעים וכדומה, ותאוות שיש לו. לא רק שהוא מחנך את עצמו, לא רק שהוא מתעלה, אלא ידע שמבחינה רוחנית נשמתו מקבלת תזונה מאוד גבוהה, כי הניצוץ הרוחני שבדבר, הלא כשר, זה ניצוץ שמזיק. ניצוץ רוחני בדבר שהוא כשר, זה ניצוץ שמועיל. על כל מוצא פי השם יחיה האדם. הקדוש ברוך הוא יצר את הכל, אבל הוא מודיע לכל אדם, זה לא בשבילך. לגוי הוא אומר, הוא יאכל, זה לא יזיק לו, אבל לך זה יזיק. אפשר באמת, אם נעשה איזה חתך בין בעלי חיים שהתורה אסרה אותם באכילה, נגלה שבעלי חיים טורפים אסור לנו לאכול. כי הניצוץ הרוחני שבהם, הנפש שבהם, היא שייכת למערכת של האכזריות. ואם אתה תאכל, זה נכנס אליך, זה ישפיע עליך. אתה יהודי, אתה לא אוכל דברים כאלה. גויים שיאכלו, אתה לא. עופות דורסים. עוף דורס הוא קורע מבעל החיים כשהוא מפרפר עדיין, כמו עבר מן החי. אתה לא תאכל דבר כזה. אם גוי רוצה לאכול עית ונץ שיאכל, אתה לא. אתה יכול לאכול יונה, יכול לאכול תרנגול, עופות עדינים, בעלי חיים מאוסים, כמו החזיר. חזיר לא מסוגל לאכול מצלחת. תגיש לו מהמלון הכי מפואר מזון, אם הוא לא יוריד את זה להפרשות שלו, לרפש, ירמוס ויוכל, הוא, לא מסוגל, הוא חייב לאכול מתוך הלכלוך. זה מראה על הניצוץ הרוחני שמחיה אותו. זו הנטייה שלו, זו התכונה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אתה אל תאכל דבר כזה. זה לא בשבילך. אתה צריך להתנהג בגינוני מלכות, לשמור על רמה הרוחנית הגבוהה. יצר מאוד מפתה. לפעמים רואים בשלטים פירות ים. פעם לא הבנתי מה זה פירות ים, עד שהסבירו לי מה זה. אמרתי, אם ככה, איזה רמאות של היצר הרע. לקחו כל מיני חרקים מהים, היו צריכים לכתוב שם ג'וקים, מקקים, לכתוב בשלט. של הים. אבל יודעים שזה לא ילך. אז דרכו של היצר הרע לקחת דבר שהוא גרוע, לעטוף אותו במעטפת יפה, באיזו אריזת צלופן מרשרשת, ולהגיש. זה כל היצר הרע. כל היצר הרע זה דמיונות. כל היצר הרע דמיונות. אז הוא קורא לזה פירות. פירות זה נשמע ויטמינים, נשמע ככה צמחונים, משהו טוב. בפועל מה? זה מדובר במקקים, בחרקים של הים.
זה מה שהוא נותן לאדם לאכול. אבל אדם שהוא בר דעת, יודע לשמור על עצמו. המסילת ישרים, שהיה אחד מגדולי המקובלים של כל הדורות, כותב, זה הרמח"ל, הרב משה חיים לוצאטו, כותב בספרו מסילת ישרים, בפרק י' א', אחרי שהוא מדבר על איסור גזל ועל איסור עריות, הוא כותב, והמדרגה השלישית אחר הגזל והעריות לעניין החמדה, הנה הוא איסור המאכלות, בין בעניין הטרפות עצמם, בין בעניין תערובותיהן, שזה רק מעורב עם עוד מאכלים אחרים, בין בעניין בשר בחלב, או חלב, ודם, ועניין בישולי גויים, ין נסיכם וסתם ינם. כל אלה הנקיות בהם צריך דקדוק גדול וצריך חיזוק, כי יש תאוות הלב המתאווה במאכלים הטובים, מה שנראה חיצונית מאוד מושך את העין. וחסרון הכיס באיסורי תערובות. לפעמים זה הפסד כספי, החלב נשפח לסיר של הבשר ושפסד כספי. והמקל בהם במקום שאמרו להחמיר אינו אלא משחית לנפשו. וכך אמרו בספרים, מביא את דברי חז"ל, ולא תתאמו בהם ונתמתם בם. פסוק בויקרא פרק י' א', מקום שקראנו קודם את הפסוקים, פרק י' א', פסוק מ' ג', שם כתוב ולא תתאמו בהם ונתמתם בם. איך היה צריך להיות כתוב ונתמתם? בעברית איך כותבים ונתמתם? יש א' בתוך המילה. תמה, יש א' בסוף. ונתמתם, אחרי המם צריך להיות א' ונתמתם. כל מי שיפתח ספר תורה שבבית הכנסת, יראה שכתוב שם ונתמתם בלי א'. מדוע זה כך? אומרים חז"ל, הרי התורה כתובה בלי ניקוד. למה התורה כתובה בלי ניקוד? אם היו מנקדים את התורה, השליחי ציבור היה להם הרבה יותר קל לקרוא. אבל לתורה יש 70 פנים, כמו יהלום מלוטש, יש לו, יש לו כמה פנים. כל פן שתאיר מזווית אחרת בצבע אחר, תקבל צבע אחר, יופי אחר, משמעות. כך גם הפסוקים של התורה. יש לכל התורה 4 רבדים של פשט, רמז, דרש, סוד, פרדס. לכל רובד יש 70 פנים, וכל אחד מתחלה גם הוא. אם היית מנקד את התורה, אתה נועל את הפסוק על פי המילה הזו, על פי הניקוד הזה, ויש לו 70 פנים שצריך לדעת ללמוד אותם על פי דרכה של תורה. המילה ונתמתם בפשט ונתמתם, אבל על פי הסוד, על פי הקבלה, תשנה את הניקוד, אתה תקרא את המילה וניתמתם. במקום ונתמתם, וניתמתם. אם היה א', אתה לא יכול לקרוא וניתמתם. לכן התורה השמיטה את האלף, גם כדי לרמז, האלף מסמלת את אלופו של עולם, את הקדוש ברוך הוא. אז זה גם כדי, ברובד הרמז, האלף הסתלקה, כדי להראות שאדם שאוכל מאכלים אסורים, החלק הרוחני הכי גבוה שבו מסתלק ממנו. כמו שיש עוד מילים בתורה שאין בהם אלף, ואלה מקומות שאדם מאבד את הרוחניות שלו, לכן האלף מסתלקת. כמו בגילוי עריות, אצל אבי מלך, והחסוך גם אנוכי אותך, מחתו לי, כתוב מחתו בלי אלף. גם אצל עבודה זרה, כתוב שאדם צריך להביא קורבן חטאת. חטאת כתוב עם א', אבל בעבודה זרה, חטאת בלי א'. להורות שבמקומות שהפשע הוא חמור מבחינת הנפש, מבחינה רוחנית, שאדם מאוד מזיק לעצמו, הרובד של האלף, אלופו של עולם, הרוחניות הגבוהה, מסתלקת ממנו. אבל בדרש, מה זה ונתמתם? וניתמתם. לומר שכשאדם אוכל דברים האסורים, הוא אותם את ליבו. ואחר כך הוא לא מבין למה אין לו רגשות רוחניות. למה הוא לא מצליח להגיע להשגות רוחניות גבוהות? כואב לו על עצמו, הוא רוצה להתעלות, אבל הוא לא יודע מה סותם אותו. זה אותם אותו, כמו דבר שהוא אטום וסתום. זה כוחם של המאכלים האסורים. הוא מביא כאן את לשון חז"ל, ולא תתאמו בהם ונתמתם בהם, על הפסוק הזה. אם מתאמים אתם בהם, סופכם להתאמה בהם. והיינו כי המאכלות האסורות, זה ולא תתאמו בהם ונתמתם בהם. אם אתם מתאמים עצמכם, אז אתם עצמכם נתמאים. סופכם להתאמה בם, והיינו, כי המאכלות האסורות מכניסים טומאה ממש בליבו ובנפשו של אדם, עד שקדושתו של המקום ברוך הוא מסתלקת ומתרחקת ממנו. והוא מה שאמרו בשס גם כן, מסכת יומא, ונתמתם בם, אל תקרא ונתמתם, אלא ונתמתם, שהעבירה מטמטמת ליבו של אדם, כי מסלקת ממנו הדעה האמיתית ורוח השכל, שהקדוש ברוך הוא נותן וכולי, הוא ממשיך, והנה הוא נשאר בהמי וחומרי, משוקע בגסות העולם הזה. עד כדי כך חמור הדבר כשאדם אוכל דברים האסורים. ממשיך הרמח"ל, והמאכלות האסורות יתרות בזה על כל האיסורים, כיוון שהם נכנסים בגופו של האדם ממש, ונעשים בשר מבשרו. וכדי להודיענו שלא הבהמות הטמאות או השקצים בלבד הם הטמאים, אלא גם הטרפות שבמין הכשר עצמו הם בכלל הטומאה. אדם שאוכל אפילו מדבר כשר,
אבל שחטו אותו שלא כדין, או שהוא מת מאליו, זה דבר שהוא אסור באכילה. אמר הכתוב להבדיל בין הטמא ובין הטהור. ובא הפירוש לרבותינו זיכרונם לברכה, כלומר רבותינו קיבלו את ההסבר של הפסוק, אין צריך לומר בין חמור לפרה, שאת זה לאכול ואת זה לא. למה נאמר בין הטמא לבין הטהור? בין טמאה לך ובין טהורה לך, כמו מה שהתרתי לך ומה שאסרתי לך, בין נשחת רובו של קנה לנשחת חציו. כששוחטים את הבעל חיים, השחיטה היהודית, יש בה כללים, היום גם מצאו שזו השיטה היחידה שאין בצער בעלי חיים בכלל. יש לי הרצאה ששם אני מרחיב בעניין הזה, עד, על פי מחקרים חדשים, שאצל כל בעלי החיים יש עורק קדמי ועורק אחורי, שמזרים דם למוח, ולכן גם אם ישחטו בעל חיים שהוא אסור באכילה, זה לא יעזור עדיין לעניין צער בעלי חיים, כי העורק האחורי מזרים דם למוח, ואז הבהמה בהכרה עדיין, כששוחטים אותה היא עדיין בהכרה. רק אצל בעלי חיים שהתורה התירה אותם באכילה, העורק האחורי, הוא, רואים אותו שהוא מתרומם, אבל במקום להמשיך אל המוח, הוא לפתע מתכופף, ככה מבנה שלו, מתכופף ומתחבר לעורק הקדמי, ודרכו מזרים דם למוח. רק אצל בעלי חיים שהתורה התירה אותם באכילה. ממילא כששוחטים את בעלי החיים האלה, גם העורק הקדמי וגם האחורי מוציאים את הדם החוצה במקום להזרים למוח. ממילא עצם החיתוך על פי הלכות שחיטה שהסכין מאוד חדה וחלקה, חיתוך חד ומהיר אין בו שום כאב, כידוע משפעם חווה חיתוך חד ומהיר אין בזה כאב, שנייה אחרי בעל החיים כבר לא מרגיש שום דבר. ממילא זו השיטה היחידה שאין בצער בעלי חיים, בעוד שכל השיטות של הגויים עם היריות והמסמרים והאימום מכות חשמל מבשלים להם את המוח, אלה שיטות שיש בהם צער בעלי חיים. אבל כששוחטים צריך לשחוט רוב קנה. אם שחטו רק חצי הבהמה טרפה, אסורה באכילה. אמרנו באמת, על חוט השערה, על ההבדל הזה, עושה את הבהמה הזו מותרת או אכילה. על זה הוא אומר, למה נאמר בין הטמא ובין הטהור, בין טמאה לך ובין טהורה לך, בין נשחת רובו של קנה לנשחת חציו. וכמה בין רובו לחציו? מלוא השערה. ואמרו לשון זה בסיום מאמרם, וכמה בין רובו לחציו מלוא השערה, להראות כמה נפלא כוח המצווה, שחוט השערה מבדיל בין טומאה לטהרה ממש. ראיתי שאלה ששאלו באחד האתרים באינטרנט, אדם שמתעניין ביהדות, שלח שאלה לרב, הוא כותב לו, לא ענית לי תשובה על מה ששאלתי אותך בפעם האחרונה, כנראה שסוף סוף שאלתי אותך שאלה שאין לך עליה תשובה. אבל אם לא קיבלת, אז אני אחזור על השאלה. שאלתי אותך, למה היהדות כל כך מדקדקת בקטנות? וכנראה שאז אין לך תשובה, לכן לא ענית. כי מה, ככה או ככה, כמו הדוגמה שכאן, חוט השערה, הוא לא מביא את הדוגמה הזו. שואל אותו, למה כל כך מדקדקים, נו באמת כך או כך, על זה הדברים נופלים? כותב לו הרב בתשובה, שהתשובה ששלח, אני קודם כל קיבלתי את השאלה, ועניתי לך תשובה. והתשובה ששלחתי לך היא התשובה הכי טובה, זה שלא קיבלת את התשובה, זו התשובה הכי טובה על השאלה שלך. נראה משחק מילים לא מובן. הוא אומר, זה שלא קיבלת את התשובה, זו התשובה הכי טובה. ואז הוא אומר לו כך, כשכתבתי לך את הדואר, יש כתובת בדואר האלקטרוני, כשכתבתי, לפני המילה קום, לא שמתי נקודה. ולכן לא קיבלת את הדואר. אבל בוא נשאל, נו באמת, על נקודה אחת, את הכל כתבתי, כל המשפט כתבתי. על נקודה אחת הכל נפל. אבל זהו, בעולם המחשבים נקודה אחת מפילה את הכל, אתה לא מקבל את זה. אומר לו, אתה מבין מה זה מערכות רוחניות עליונות? כל עולם המחשבים זה כלום, לעומת המערכות הרוחניות. החוט השערה זה כן, זה מה שעושה את ההבדל, אם תקבל את זה או לא תקבל. זה ההבדל. ממשיך הרמח"ל. והנה מי שיש לו מוח בקודקודו יחשוב איסורי, הכוונה יחשוב, הכוונה ירגיש, יחשב את איסורי המאכל כמאכלים הארסיים, או כמאכל שנתערב בו איזה דבר ארסי. הוא כמקובל גדול שמבין מה זה דבר האסור באכילה, אומר, תתבונן על זה כאילו זה אוכל ארסי. או כמו שיתערב בו, אם זה איסורי תערובת באכילה, כאילו יתערב דבר ארסי. כי הנה, לו דבר זה יערה, היקל אדם על עצבו לאכול ממנו. אם מביאים לפניו, נניח, שני בקבוקי קולה. ואומרים לו, תשמע, באחד משניהם אנחנו יודעים שיש איזה מחבל שיכניס זריקת רעל, שמישהו יאכל את זה ימות. אבל לא ברור, או זה או זה. תשתה אחד, אולי זה לא זה. יש סיכוי שהוא ישתה. כי הנה, לו דבר זה יערה, היקל אדם על עצמו לאכול ממנו, אם יישאר לו בו איזה מחוש, ואפילו חששה קטנה, ודאי שלא יקל. ואם יקל, לא יהיה נחשב אלא לשוטה גמור. אך איסור המאכל כבר בארנו שהוא ערס ממש ללב ולנפש. זאת אומרת, יותר גרוע מרעל, כי רעל זה רק לגוף, פה זה גם לנשמה. אם כן, מי איפה יהיה המקל במקום חששה של איסור עם בעל שכל הוא? זאת אומרת, צריך להיות עם קצת היגיון.
ועל דבר זה נאמר, ושמת סכין בלועך עם בעל נפש אתה. כך אומר שלמה במשלה, ושמת סכין בלועך, זה כמו שאדם שם איום על עצמו, שחלילה לא להיכשל, כמו אדם דרוך כל הזמן, שחלילה לא יחתך מאותו סכין שנמצא בלוע, ככה אדם צריך להיות זהיר, כל דבר שמכניס לפה לשקול, זה כשר, לא כשר, איזו רמה של הכשר, זה רמה מתאימה לי, לא מתאימה לי, ורק אז יחליט אם הוא יאכל או לא. אני אסיים במעשה אמיתי שהיה באחת ממדינות אירופה. בסוף מלחמת העולם השנייה, בסוף השואה, באחת המדינות שם באירופה, הגרמנים ביקשו לנוס על נפשם, כי ראו שהטנקים הסובייטיים באופק מתקרבים, רואים את ענני האבק. בחמש דקות האחרונות אספו את היהודים שנשארו שם במחנה העבודה, קבוצה קטנה נשארה שם. אמרו להם שיעמדו במעגל. עמדו. ביניהם היה אדם פשוט, אבל הוא היה הרוח החיה של כל אלה שנשארו שם. הוא ידע הלכות יותר מאחרים, הוא לא היה איזה רב גדול, הוא יודע הלכות יותר מכולם, זוכר את הזמנים ומתי ראש השנה, מתי כיפור, עושה את החשבונות, עם כל הלחץ של מחנות העבודה הוא הקפיד על זה. והוא שימש כמו הרב שלהם. הגרמנים שידעו שהיהודים מתייחסים ליהודי הזה בכבוד גדול, קראו לו, העמידו אותו באמצע המעגל, והמפקד הגרמני ניגש אליו עם בשר החזיר בראש המזלג ואקדח ביד השנייה. הקריב לו את זה לפה, ואמר לו, אתה רואה שם באופק את ענני האבק? אלה הטנקים הסובייטים. אנחנו בורחים מכאן עכשיו. אתם כולכם, כל אחד יוכל לחזור הביתה עכשיו, לאשתו, לילדיו. הם לא ידעו שלא נשאר, היהודים לא ידעו שיצאו ולא יגלו כלום. חשבו שם במחנה העבודה, לא ידעו מה קורה בחוץ. אמרו להם, כל אחד יחזור לאשתו, לילדיו. המלחמה הסתיימה. אם אתה אוכל את זה עכשיו, כך אמרו לו, אז אתה חוזר הביתה עם כולם. ואם אתה לא אוכל, יש כאן אקדח. תחליט מה אתה בוחר. אנחנו את כולם משאירים והולכים. מה אתה בוחר? היהודי הסתכל עליו בבוז, ואמר לו, אני שמרתי על עצמי כל המלחמה שלא לאכול דבר טרף. גם ברגעים האחרונים של המלחמה, אני לא אוכל דבר שהוא לא כשר. והוא ירה בו, הרג אותו. אלה שניצלו, אותם שהיו שם, פגשו את בנו של אותו אדם לאחר המלחמה, וסיפרו לו שזה הסופו של אביו, כמה זה כואב, שברגעים האחרונים, את כל המלחמה הוא שרד, ברגעים האחרונים ירו בו. הסיפור לא נגמר כאן. לפני כ-20 שנה, הסיפור הזה היה לפני 50 שנה, 60 שנה, בזמן השואה, לפני כ-20 שנה, יהודי סוחר נשק במרכז תל אביב, יושב במשרד שלו, בקומה השנייה, אדם עמיד, מסתכר יפה, עסקים חובקי זרועות עולם, מקבל צלצול מאשתו, והיא אומרת לו, כשאתה חוזר הביתה, תקנה ארוחת צהריים, לא הספקתי היום לבשל, חזרתי מעבודה מאוחר, תקנה ארוחת צהריים. אמר לה, אין בעיה. ירד מהמשרד, התניע את הרכב, הגיע למסעדה הטרפה, שהוא תמיד רגיל לקנות שם, מאכלים שאסורים באכילה, היו שם שניים, שלושה עומדים לפניו בתור, ושם הוא מכין להם בפיתות מה שצריך. הוא עומד בתור. ממתין, מסתכל מה שעושה, רואים שרואה שלוקחים שם את החזיר שם, מכניסים לפיתות. פתאום הוא קיבל צמרמורת. הוא נזכר שכשהוא היה ילד, סיפרו לו שהסבא שלו נהרג בסוף המלחמה, כדי לא לאכול חזיר. ואז הוא אמר לעצמו, מה קורה כאן? או שאני לא נורמלי, או שסבא שלי לא נורמלי. אחד מאיתנו לא שפוי. אני עומד כעת לשלם עבור כל המשפחה ולקנות את מה שהסבא שלי מת בסוף המלחמה רק כדי לא לאכול. הוא יצא מהתור, עמד בצד, התלבט עם עצמו מה אני עושה, ואמר כך, ברור לי שהסבא שלי היה אדם חכם. אם יש מישהו לא שפוי, זה רק אני. אני חייב לבדוק במה מדובר. הלך וברר את היהדות, חזר בתשובה שלמה, ומכיוון שהוא ירשה לי לספר את הסיפור ולומר מי הוא, זה המנכ״ל של הערכים של היום, הרב יוסי ואליס. כל ערכים, ארגון שמקרב בכל העולם יהודים, כל זה נזקף לזכותו של מי? של אותו סבא. כשהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, לפחות אם הסבא שלך היה יודע שבזכותו יוקם ארגון תשובה כזה, ואין ספור יהודים כמה שלום בית שנעשה על ידי הארגון הזה. כמה חיזוק, כמה תשובה, כמה שבתות, כמה הצלה מנישואי תערובת, בזכות הארגון הזה, לפחות הוא היה מת בהרגשה טובה.
ענה לי הרב יוסי וליס, זוהי גדולתו של הסבא שלי. שהוא לא ידע, ועל דעת זה הוא מת. הוא חשב שאף אחד אפילו לא ידע מהסיפור חוץ מהקבוצה שרואים. זה לא שהוא עשה את זה בשביל להתפאר בפני מישהו. אבל על ידי זה הוא זכה. באמת רואים כשיש מסירות נפש לעם ישראל על תורה, על מצוות, על אכילת דברים כשרים, לא רק לאותו דור. זה נותן את השלחתו לדורות הבאים ואפילו על כלל ישראל. נאחל לכולנו שהשם יזכנו לשמור על עצמנו, שלא לאכול שום דבר רע, שכמו שכתוב שהאדם צריך להיזהר, שלא ייכנסו דברים לא טובים לגופו ולא יצאו דברים לא טובים מגופו בדיבורים. השילוב הזה שבין קדושת האדם מכל הבחינות יכול להביא את האדם לחיים טובים ומאושרים, יהי רצון שנזכה לכך, אמן ואמן.